שלום לכם, תודה שהצטרפתם אליי. אנחנו היום במבחן מיצב, סדר פעולות חשבון, זה הנושא שלנו. ותעקבו אחרי הצבע הירוק, כאן כתוב פיתרו, ויש לנו פה תרגילים. אני בתרגיל הראשון, 42 פחות 12 כפול 2. אז אמרנו בסדר פעולות חשבון שכפל וחילוק קודם לחיבור וחיסור, נכון? אז יש לנו פה חיסור ויש לנו כפל. מה קודם? מי יודע? נכון, הכפל. אז אנחנו קודם עושים את הפעולה הזאת, 12 כפול 2. כמה זה? מי יודע להגיד לי? נכון, מי שענה 24, צדק. אז עכשיו יש לנו תרגיל שנראה ככה, 42 פחות 24. אנחנו נפתור אותו פה בצד, 42 פחות 24. אז 12, נכון? כאן אנחנו, את זה אנחנו נהפוך ל-3, ואנחנו את זה נהפוך ל-12. 12 פחות 4 זה 8, 3 פחות 2 זה 1. אז זה שווה ל-18. יפה. עכשיו, התרגיל השני, אני כאן. 12 כפול 2 ועוד 0. מה פותרים קודם? מי יודע להגיד לי? נכון, כפל. אז אנחנו נכפיל, 12 כפול 0 זה 0. והתרגיל שלנו עכשיו זה 0 ועוד 0, שזה גם שווה ל-0. התשובה היא 0, כן? עכשיו, 12 כפול 1 פחות 1 שווה. מה אנחנו נעשה? קודם כל, אמרנו שכפל וחילוק קודם לחיבור וחיסור. אז כפל. מתחילים משמאל לימין לפתור, נכון? ככה זה בחשבון. 12 כפול 1 זה 12, ועכשיו התרגיל שלנו נראה כך, 12 פחות 1, וזה 11. זאת התשובה שלנו. על התרגיל הבא, 12 פחות, 2 כפול, יש לנו פה סוגריים. אז מה הכלל אומר? שראשית פותרים את מה שיש בתוך הסוגריים, ובתוך הסוגריים יש לנו אותם כללים כמו מחוץ לסוגריים. כפל וחילוק קודמים לחיבור וחיסור. כאן יש לנו רק חיבור, אז 5 ועוד 1, כמה זה? נכון, 6. אז התרגיל שלנו נראה כך, 12 פחות 2 כפול 6. ומה עכשיו? כפל וחילוק קודם לחיבור וחיסור, אז יש לנו קודם כפל. 2 כפול 6, 12, והתרגיל נראה כך, 12 פחות 12, זה שווה ל-0. יפה. נעבור לדף הבא. אותו דבר, פיתרו. ויש לנו כאן תרגיל, 20 לחלק ל-4 כפול 5. מה עושים? יש לנו חיבור, כפל וחילוק, אז מה עושים? מתחילים משמאל, נכון. נתחיל מ-20 לחלק ל-4, מי יודע כמה זה? יפה, מי שאמר 5 צדק. אז 5 כפול 5 שווה ל... יפה, 25. נעבור לתרגיל הבא, 252 לחלק ל-252 ועוד 0. אז 252 לחלק ל-252, אנחנו יודעים שזה 1, נכון? כי כל מספר שמחלקים אותו בעצמו הוא 1, אז יש לנו את התרגיל 1 ועוד 0, וכל מספר שמוסיפים לו 0 הוא המספר עצמו, זה שווה ל-1. עכשיו 1 כפול 352 פחות 352 בתוך הסוגריים. ראשית, נפתור את מה שיש בתוך הסוגריים. אז אם אנחנו מפחיתים ממספר מסוים את אותו מספר, אנחנו מקבלים 0. והתרגיל נראה 1 כפול 0, וזה שווה ל-0. יפה, כל מספר כפול 0 זה 0. עכשיו 0 חלקי 352 ועוד 1. קודם כל נפתור כפל וחילוק קודם לחיבור וחיסור, אז נפתור קודם את החילוק. 0 לחלק למספר כלשהו 0, 0 ועוד 1 שווה ל... מי שאמר 1 צדק. יפה, אז אנחנו סיימנו את השיעור הזה ולהתראות בשיעור הבא ותצטרכו.